שלום לך. שלום, מה העניינים? ברשותך, יש לנו מספר שאלות אליך. בסבבה. איזה טיפים יש לך כדי להיות מראיינים טובים? להקשיב, אף פעם לא לשאול את השאלות שהכנו בבית. אני אף פעם לא שואל את השאלות שהכנתי. איך לא? איך לא? אני מנהל שיחה רגילה. כאילו כשאנחנו מראיינים, יש תחושה שהכל צריך להיות אני שואל, הוא עונה, אני שואל, הוא עונה. לא, פשוט מדברים כמו שני אנשים רגילים, וזה נשמע הכי טוב. האם גם אתה גונה במגבול? האמת שאין סניף של מגבול ליד הבית שלי. אני קונה במגה, ליד הבית שלי יש מגה. זו האמת. מה מעצבן אותך? מה לא? מעצבן אותי שכשאני עומד בתור, ברמזור, אז פתאום מישהו שלא עומד בתור בא ונכנס לי בכוח לפניי. מעצבן אותי שלא מתייחסים יפה לאנשים. מעצבן אותי לפעמים כשמגרד לי בגב ואני לא מגיע עם היד. זה גם ממש מעצבן. נכון זה מעצבן? קוריאה. את מי היית רוצה לראיין? אותך. תראיין אותן. כן? אוקיי, מתנהל בן כמה אתה? אני בן 19. את מי הכי היית רוצה לראיין? את סבא טוביה. את סבא טוביה? רעיון מצוין. איך אנחנו יכולים, אנשי התקשורת, להשפיע על החברה הישראלית? בהרבה דרכים. אבל קודם כל אנחנו צריכים להיות אנשים טובים בעצמנו. זה הדבר הראשון. לפני שאנחנו דורשים מאנשים אחרים, אנחנו צריכים לעשות דברים נכונים, לדבר בשפה נקייה, להיות אנשים טובים לסביבה שלנו. זה קודם כל. האם יש לך טיפים לילדים לקויי למידה? יש המון המון סוגים של ליקויי למידה. אני, כפי שאתה רואה למשל, עכשיו יש לנו בחוץ, כאן כשמחוץ לאולפן יש רעש, ולכן אני בקושי יכול להתרכז במה שאתם שואלים אותי, ואני רק חושב על מה שקורה בחוץ. זה הפרעת קשב שלי. אני חושב שהכי חשוב למי שיש לו ליקוי למידה, זה להבין שיש לו ליקוי למידה, לא שהוא לקוי. זה לא אומר שבגלל זה הוא פחות טוב, הוא יצליח פחות, שהוא ראוי פחות לאהבה. האם אתה שמח? לפעמים אני שמח, כן. לפעמים אני שמח ולפעמים אני נורא מודאג ממה שקורה במדינה וזה, ואז אני פחות שמח. אבל חלק מהזמן אני ממש שמח, כן. מה הכי מנהיג אותך בכדור הארץ? שהוא עגול. סתם, זה בצחוק. שאנחנו משתמשים בו כאילו יש עוד כדור ארץ רזרבי, שאחר כך כשנגמור את זה אז יהיה לנו עוד אחד, ופשוט מתנהגים בחוסר אחריות מוחלט. זה נורא מדאיג אותי, כי יש לי ילדה ואני רוצה שגם לה יהיה, ואני רוצה שגם לילדים שלה יהיה, ולילדים של הילדים שלה יהיה, ואנחנו מתנהגים כאילו אנחנו הדור האחרון שחי פה, ואחרינו סוגרים את החנות ועוברים לכדור ארץ אחר. איך אתה נהנה לבלות זמן עם הבא שלך? אני קודם כל נהנה מזה שהיא בן אדם מקסים. אני נהנה לדבר איתה, לשמוע על העולם שלה, ללמד אותה מה שאני יודע, לטייל איתה, להשתולל בבית, לעשות שטויות, ולצלם תמונות טיפשיות. אנחנו אוהבים לצלם אחד את השני בתמונות טיפשיות, בפרצופים ממש טיפשיים. אני יכול להראות לכם מלא, זאת אומרת, אני יכול להראות לכם אין סוף כאלה. רוצים לצלם איתי תמונה טיפשית? כן. כן?